נסיים להקלטה. אוקיי. היי, שמי איריס לב, ואני מאמנת לחיים מאושרים ובריאים. מה שלומכם? אני עד לפני 12 שנה הייתי שמנה, ולא אהבתי את עצמי, לא אהבתי איך שאני נראית. החלטתי לעשות משהו עם עצמי. אתם מכירים את כל האנשים מסביב, שתמיד היו אומרים לי, איריס, איך את נראית? תעשי משהו עם עצמך, היו אומרים לי כמה את אוכלת, ומה היה קורה לי? אני כמובן, אחרי כל הערה כזאת, הייתי הולכת לחפש את האוכל, שהיה מנחם אותי, ככה חשבתי. התחלתי, היום זהו, היום הולך לעשות משהו כי נמאס לי, מסתכל על עצמי במראה, נמאס לי שיעירו לי, זהו, הגיע הרגע לעשות משהו. אני לא שוכחת את היום הזה, את התאריך הזה, ה-13/3/1999. והיום חורפי, גשום, חבל על הזמן. אמרתי, זהו, היום אני הולכת, לא משנה שיורד גשם, לא משנה כלום, לא מכירה את הקבוצה, לא מכירה אף אחד, לא מכירה את המנחה, לא שום דבר. ככה אני הולכת, זהו. קמתי, יצאתי, הודעתי לבעלי, אני הולכת לקבוצת תמיכה. כמובן, שהוא עם הסקפטיות שלו. למה את צריכה ללכת? לשלם כסף? ועוד קבוצת תמיכה, שיגיד לך מה לאכול, מה לא יודעת מה לאכול? אמרתי, שיגיד מה שהוא יגיד, אני קמה והולכת. אוקיי. הלכתי, התרשמתי, אמרתי טוב. עכשיו, באותה תקופה, בקבוצת תמיכה הייתי חייבת לשלם מראש. זה לא משנה אם אוהבת, לא אוהבת, את חייבת לשלם מראש. אמרתי, אני הולכת על זה. גם אם אני לא מכירה, גם אם אני לא בטוחה בזה, יאללה, אני נרשמת. ברגע שאני מחויבת למשהו ואני משלמת על זה, מה, אני לא אעשה מה שאומרים לי? אמרתי, אני מנסה, מה כבר יכול להיות? עוד דיאטה? כל כך הרבה דיאטות עברתי, אז עוד דיאטה אחת. קיצור, הסתכלתי על החוברת של התפריט, וואו, יש הרבה מה לאכול. יאללה, בואי נעשה כל כך הרבה אוכל. ואני רואה שבקבוצה יורדים המשקל, אז יאללה, אני אעשה את זה. מה יכול להיות? מקסימום, הלך הכסף כפרה. טוב. אמרתי, טוב, אני אלך לפי הספר, 6 ארוחות ביום, 12 כוסות שתייה, להוסיף קצת פעילות גופנית, כמובן שלא התחלתי מהתחלה פעילות גופנית, אמרתי, בסדר, גם ככה אני אוהבת ספורט, וככה אין לי בעיה ללכת למכון כושר, אני ארשם גם לשם. ולאט לאט כל שבוע, עוד קילו, ועוד קילו, וואו, התחילו לראות. התחלתי להתלהב מהעניין, התחלתי להאמין בתוכנית הזאת. כמובן שהמחמאות הגיעו מהר מאוד. עכשיו אחרי 5 קילו זה היה ממש בולט. זה דרבן אותי לרדת ולרדת. וכמובן שאת הבגדים העפתי לגמרי מעליי, כל הבגדים הגדולים האלה. אני תורמת, זורקת, לא רוצה לראות שום דבר בארון, אלא רק מידות כמה שיותר קצרות. זהו, מה אני רוצה להגיד לכם בכל הסיפור הזה? וכמובן שמאז עברו 12 שנה, ועד היום אני שומרת על המשקל הזה. הגעתי למשקל, אני מאוד מרוצה, טוב לי, אני מאושרת, ועושה מה שאני רוצה. ברגע שירדתי במשקל, זה השליך על על כל החיים שלי. אני מסתכלת עכשיו על הדברים בצורה אחרת. אני רואה שברגע שאני מצליחה במשהו אחד, אני אוכל להצליח בעוד דברים. אני אוכל לעמוד על שלי. אני מרגישה יותר טוב עם עצמי, יותר בטוחה בעצמי. אני אוכל לעשות עוד דברים. אני יותר מאושרת. טוב לי. ואת זה אני רוצה לבוא ולהגיד, שברגע שאת מרגישה את זה בפנוך, או לא שאחרים באים ואומרים לך, שאת רוצה לעשות את השינוי, זה בדיוק הרגע, את צריכה לקום ולעשות אותו, ולפעול. ומה זה אומר? יש לך המון אפשרויות. יש לך את האפשרות ללכת לקבוצת תמיכה כמו שהלכתי, יש לכם את דיאטה קלאב, יש לכם שומרי משקל,
יש חיל עם אמן, יש המון קבוצות, יש קבוצות בקופת חולים, קבוצות תמיכה, יש כל מיני סוגים של קבוצות תמיכה. לי זה מאוד עבד קבוצת תמיכה. יש אפשרות נוספת של דיאטנית, שיכולה לעבוד אתכם אחת לשבוע, שבועיים, וכל מטפל אחר שיכול לעזור לכם. אבל ההמלצה שלי, רק ברגע שאתם באמת מרגישים שאתם פנויים, שיהיה לכם בהצלחה. ואם אהבתם את הסרטון הזה, אז תעשו לי לייק, או שתכתבו לי תגובות. ביי, ונפגש בסרטון הבא.